כבוד היושבת-ראש, כבוד השרות, השר, חברי הכנסת נכבדים, לפני 20 שנה מועצת הביטחון באו"ם החליטה החלטה שנקראת החלטת 1325, נשים, ביטחון ושלום. זה היה תוצר של מאבק ממושך של ארגונים פמיניסטיים בעולם אשר פנו למועצת הביטחון ופרסו בפניה את הסבל הנוראי של נשים שנמצאות במצבים של קונפליקטים, במצב של מה שקראו לו בעולם קונפליקט, כלומר מלחמות, ואיך שהמלחמות האלה והקונפליקטים משפיעים על חיי הנשים ועל עצם העובדה שהן סובלות יותר מכל אזרח ואזרח אחר באותם מדינות. זה היה לאחר תקופה ממושכת של מלחמות שקרו בעולם ובהם היו זוועות שבוצעו נגד נשים. החשיבות של ההחלטה הזו, שהיא לא עוד החלטה המתייחסת רק לזכויות נשים או לשוויון נשים, אלא היא לוקחת תקופת זמן ומצב מסוים ובה מדברת על איך להגן על נשים בתקופה הזו או במצב שהוא קונפליקט, להגן עליהם מאלימות וסבל שגברים בדרך כלל לא עוברים. היא מדברת גם כן על תפקיד הנשים במניעת ופתרון סכסוכים כאלה, והוכח לאחר בדיקה של הרבה הסכמי שלום שהיו בעולם ש-35% מההסכמים שהיו מעורבות בהן נשים מלכתחילה, הם שרדו תקופה יותר ארוכה והחזיקו מעמד מאשר הסכמי שלום שנחתמו רק על ידי גברים והיו מעורבים בהם גברים. ההחלטה הזו מדברת גם על ייצוג נשים בעמדות קבלת ההחלטות, בעיקר בתהליך של הסכמי שלום וגם ב בנייה מחודשת של חברה שעברה מצבים של מלחמות בשיקום החברות שלהם. אני חייבת להודות בעובדה שמדינת ישראל, ואני שמחה על זה, קיבלה על עצמה מהמדינות הראשונות בעולם לעשות לוקליזציה, לייבא את ההחלטה הזו, לתמוך בהחלטה הזו ולחוקק חקיקה שהיא ברוח ההחלטה, והחקיקה הייתה תיקון לחוק שוויון האישה ובו דובר על ייצוג נשים בעמדות קבלת ההחלטות ועירובן. רק מה קרה בדרך כשהבאנו את ההחלטה מהאום לישראל? שכחנו שאנחנו מדברים על החלטה שעיקרה זה ביטחון ושלום. וכאשר מדברים על ביטחון, אנחנו מדברים על ביטחון הנשים במצבים של קונפליקט. אנחנו מדברים על ביטחונן ולא על הביטחון הלאומי רק. בדרך כלל כשמזכירים מילת ביטחון, מדברים על ביטחון לאומי ועוברים ישר לז'רגון המיליטריסטי ומדברים על בעצם לא ביטחון אלא מלחמות. אנחנו מדברות על ביטחון שהוא כולל ביטחון כלכלי, ביטחון חברתי, ביטחון מאלימות מגדרית וגם כן ביטחון בריאותי. אנחנו עם גישה יותר כוללת ברוח הצעת ההחלטה 1325. בנוסף לכך, מה הושמט בדרך מהאום עד הכנסת במדינת ישראל? שהפסקנו לדבר על העובדה איך הסכסוך, ואני משתמשת בטרמינולוגיה של ההחלטה, איך המשך הכיבוש משפיע על חיי נשים ישראליות ונשים פלסטיניות ואיך בעצם גונב להם את הרגשת הביטחון. התמקדה ההחלטה בממשלת ישראל בשנת 2014, הייתה החלטת ממשלה שאימצה את רוח הדברים לפי הבנת הממשלה אז בעניין 1325, ודיברה על סמכות שניתנת לרשות לקידום מעמד האישה בלבנות ועדה אשר תבנה תוכנית שלמה
שמדברת על הטמעת חשיבה מגדרית, על קידום נשים וייצוג נשים, ומדברת על מאבק באלימות. לצערי הרב, ואני קיבלתי תשובה מהשרה בעניין, לצערי הרב ההחלטה לא מומשה עד היום, אפילו ברוח המקוצרת של החלטת הממשלה אז ב-2014. ואנחנו כארגוני נשים וארגוני הנשים בישראל, לצערי הרב, אימצו את הפרשנות הקטנה והצרה של הצעת, של ההחלטה, ודבקו בעניין של ייצוג נשים ישראליות ממגוון האוכלוסיות במוקדי קבלת ההחלטות. אני יודעת שאני צריכה לסיים, זה נושא שאפשר לדבר עליו שעות, ואני מנצלת את ההזדמנות שהשרה האחראית נמצאת איתנו. אני מאוד מקווה ופונה אלייך, אחת הערכים החשובים זה לבנות תוכנית ארצית לאומית, תקראו לה איך שתקראו לה, שמטרתה באמת לערב נשים בקבלת החלטות כדי להחזיר לעצמנו את ביטחוננו ואת השלום. אני מאוד מקווה שהיום תסמכי אותנו בהחלטה בכיוון הזה. תודה רבה.